ברכה מהירח, כתבה ריקי זקן. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה שמח וחלומות נחמדים. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה טוב וחלומות מתוקים. ברך את לילי, שזור כוכב בשערי, והכוכב ישיר את שירי. ברך את הכוכב ירח, שלא יפסיק לשיר. ברך אותי ירח, בשלמותך. ברך אותי בצחוקך. בקולך לוחש לי סיפור, ברך אותי ירח, בסיפור לילה טוב, שמח. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה טוב.